עכשיו, המשך ישיר, כהמשך ישיר לדבריו של פרופסור שמיר, שכבר דיבר על הנורמליזציה, אנחנו נשנה קצת את הסדר שמופיע אצלכם, ואני אבקש לדבר ראשון דוקטור עודד אירן, שהוא ראש המכון שלנו פה, המערך בעצם של כולנו, ושאחראי גם על ארגון היום הזה, גם הרעיון היה שלו, וגם הארגון והביצוע בעצם תחת הנהגתו. הוא ידבר על הנושא של השלכת הסכם השלום על הנורמליזציה בעולם הערבי, ולכן ביקשנו שהוא יקדים, כי זה באמת המשך ישיר לדברים של פרופסור שמיר, שהיה בעצם קישור בין החלק הראשון לחלק השני. אני לא חושב שצריך פה הרבה להציג את עודד, מעבר להיותו ראש המכון. נדמה לי שיש מושג אצלנו מר ביטחון, נדמה לי אצלו אפשר להגיד מר דיפלומט, או מר מדיניות. לא יודע אם יש הרבה דיפלומטים במדינת ישראל עם רקורד, כמו שיש לעודד, גם שגריר בירדן וגם שגריר באיחוד האירופי, וגם פעמיים בארצות הברית בוושינגטון והרבה מקומות אחרים, שאני לא רוצה להזכיר, כי בדי אני אשכח מהם וכו'. ועודד אמר לי פעם, וזה אני אציג אותו רק, שברק, שר הביטחון הנוכחי וגם בעתיד, לפחות הממשלה שלו הולך להיות מוצגת, אז הוא אמר לי שברק פעם נתן לו תואר של מומאי, מלשון מסע ומתן, משום שהוא כל החיים שלו עוסק במסע ומתן, אז הוא אומר, אני קורא לך מומאי, אז גם דיפלומט וגם מומאי, מי יותר ממנו יכול באמת לתת לנו פירוט מתוך היכרות קרובה ואישית עם הנושא הזה. עודד, בבקשה, פשוט אני אבוא לך. עסקתי למעלה מ-40 שנה בדיפלומטיה, אבל אף אחד לא אישים אותי שאני דיפלומט. ואני מרגיש כמו צדיק שמלאכתו נעשתה על ידי אחרים, משום שבמושב הראשון כבר עסקו בחלק גדול מהיבטי הנורמליזציה או בהיעדרה, ולכן אני אעשה את זה, את החלק הזה בקיצור, וגם אני ארוויח את הזמן ככה ונחזור איכשהו ללוח הזמנים המקורי. אתמול, כשחשבתי על הדברים, אמנם עסקתי בכל המסע ומתן יחד עם אלי ואחרים במסע ומתן עם על הנורמליזציה בשנים 80-82, מיד אחרי הסכם חוזה השלום ב-79, אבל רציתי לרענן את זיכרוני, אז נכנסתי לאתר משרד החוץ כדי באמת לראות כמה בדיוק היו הסכמים ו נזכרי הבנה וכולי, ואז אני מקבל את ההודעה הבאה. אני מצטט, אתר משרד החוץ אינו זמין כרגע, אנו מטפלים בבעיה והיא תתוקן בהקדם האפשרי, איתכם הסליחה. ולא הבנתי אם זה משום הבקשה שלי לראות מה היו הסכמי הנורמליזציה וכמה הם מבוצעים, או שזה תקלה טכנית כללית. הייתה לי הרגשה שזה ספציפית לגבי שאלת הנורמליזציה. היו 53 הסכמי נורמליזציה, מזכרי הבנה ופרוטוקולים לגבי כל נושא שבעולם. אבל רק חלקם הקטן ביותר היום מיושם. בסעיף 1, תת סעיף 3, של חוזה השלום נאמר שאם תום הנסיגה החלקית הצדדים יכוננו יחסים נורמליים וידידותיים. ואחר כך על פי סעיף 3, בתת סעיף 3, שבו נאמר הכרה מלאה, יחסים דיפלומטיים, כלכליים ותרבותיים. הסרת חרמות כלכליים וחסמים לתנועה חופשית של אנשים וסחורות. ואז מפנה אותך הסעיף הזה לנספח 3 של ההסכם, שעוסק בנושא, בכלל לא קשור לנורמליזציה, והוא מחירות הנפט במצרים לישראל. ופה אני רוצה לומר לכם, זה הסעיף היחיד
שהמצרים מילאו אותו כרוחו וכלשונו. ומעולם, לאורך כל 30 השנה, לא הייתה הפסקה אפילו לשנייה אחת של זרימת הנפט, ככל שישראל רצתה, ממצרים לישראל. בכל שאר היבטי הנורמליזציה היה קיפאון מלא או קיפאון חלקי או מילוי חלקי של ההסכמים וההתחייבויות, והשאלה היא למה זה קרה ואם זה חשוב ומה ההשלכות של זה לעתיד. שמעון שמיר הסביר חלק מהבעיה, אני חושב ש גם אנחנו לא פטורים מאחריות למה שקרה. ראשית, אני חושב שאפשר להאשים אותנו, עד אז אפשר היה להאשים אותנו במידה רבה של נאיביות, שנבעה מרצון כן לנרמל את היחסים, ולהגיע בפעם הראשונה שההזדמנות נקרתה לנו, ליחסים מלאים של שלום מלא, כפי שאנחנו תמיד מביאים את הדוגמה, השלום שבין מדינות בנלוקס, היינו לוקסמבורג, הולנד ובלגיה. והיה משהו אולי מובן מאליו בניסיון הזה, אבל כפי שאני אמרתי לפני כמה שניות, הייתה גם מידה רבה של נאיביות. ולכן גם ניסינו כמעט בכל מחיר לכפות את מה שנראה לנו כחיוני בנושא הזה של נורמליזציה על המצרים, ועמד על כך כבר שמעון שמיר, על העקבות של המצרים בנושא הזה. ואני רוצה לחדד נקודה אחת שהיא מאוד חשובה. תסתכלו כמה נורמליזציה, כפי שהיא מתבטאת בהסכמים שחתמנו, יש בין מדינות ערב ולבין עצמן. זאת נקודה מאוד חשובה, משום שככה אתה יכול למדוד איך הן מתייחסות לנורמליזציה, לא רק איתנו, אלא לגבי מדינות אחרות. כמה סחר יש בין מדינות ערב לבין עצמן? אולי 6% מסך הכל הסחר שלהן. כמה יש חילופי תרבות? נושא שכביכול היה צריך להיות קל למדי לאור הרקע התרבותי המשותף שביניהם, לפחות בתחום השפה, והוא מזערי שבמזערים. וכבר עמדו על כך הנכונות או ההשלמה המצרית לחתום על כל ההסכמים, נבעה מהחשש שישראל לא תשלים את הנסיגה המלאה שהייתה אמורה להתבצע, והתבצעה באפריל 1982. ואז בפרץ של פעילות בתחום חתימת ההסכמים, בעקבות המפגש בין בגין לסדאת באוגוסט 81, שבועות ספורים לפני שהוא נרצח, התחיל מרוץ, מרוץ מרתון, עם פגישות כל שבוע על שורה של הסכמים, רק כדי שיהיה ברור שההסכמים נחתמו ושאפשר לבצע את הנסיגה כאמור באפריל 82. והמצרים קיבלו כמעט כל גחמה ישראלית בנושא הזה, גם בדרישות בתוך ההסכמים, וגם בהתנהגות שלנו. אני אתן לספר את הסיפור, כבר הוזכר נושא התיירות, והוזכר השגריר הראשון, סעד מורתדה. והגיעה משלחת מצרית לניהול מסע ומתן על הסכם התיירות. ישבנו כל היום כאן בתל אביב, ולא השלמנו את המסע ומתן, והשגריר המצרי ערך קבלת פנים למשלחת והזמין גם ישראלים בביתו, והגענו
אל ביתו, גמרנו את קבלת הפנים, ואז אמרתי בתור ראש המשלחת הישראלית, צריך להשלים את ההסכם, בואו ניסע לירושלים, אבל אז הם אמרו לי, אבל עשינו את המסע ומתן כאן בתל אביב, בואו נגמור אותו בתל אביב. אמרתי, יש לי, אני מצטער מאוד, יש לי הנחיה משר החוץ, שכל הסכם יחתם בירושלים. הפשרה הייתה שישבנו בירושלים, בתל אביב, עד 4 בבוקר, גמרנו את ההסכם, ואז כולנו נסענו ל5 דקות לירושלים, חתמנו על ההסכם, מי שנשאר בירושלים נשאר, והמצרים חזרו ב7 בבוקר לתל אביב. אני מספר את הסיפור הזה לא בגאווה גדולה, אבל אני מביא אותו כדוגמה להתנהגות הישראלית שבעצם לא עודדה, בוא נאמר כך, את הנורמליזציה. באחד המפגשים שנערכו במצרים, כשהמצרים בכל אופן התקוממו נגד הדרישות שלנו, אמר מנכ״ל משרד החוץ דאז, דייב קמחי, למצרים, אתם כולכם פהמיסטים. וכבר הוזכר שמו של אסמאעיל פהמי, שהיה שר החוץ שהתפטר בעקבות החלטתו של סאדאת לנסוע לירושלים, והוא אכן התפטר, ואמר גם שזה הביקור ופגיעה באינטרסים החיוניים של, ובביטחון הלאומי של מצרים. ואז אמר קמחי, כדוגמה, כמשל, אמר, אתם כולכם פאמיסטים, והם ענו לו כבמקהלה, כן, אנחנו כולנו פאמיסטים. ואפשר גם להבין את המצרים אחרי 82, לא כל הדברים שישראל ביצעה היו קלים לבליה, לבנון, מיד אחרי השלמת הנסיגה, ב-82, אי השלמת המסע ומתן על האוטונומיה, התנחלויות וכו' וכו'. ועכשיו לשאלה, אם זהו המצב, וזהו הניתוח שמקובל על כל אלה שעסקו בנושא המצרי, ועדיין ממשיכים לעקוב אחריו, מהן המשמעויות לגבי שני נושאים שעדיין על הפרק? אחד הוא המסע ומתן עם סוריה, והדבר השני הוא התגובה או ההתייחסות הישראלית ליוזמה הערבית. כי ביוזמה הערבית נאמר במפורש שתמורת נסיגה מלאה לקווי 67, הקמת בירה פלסטינאית במזרח ירושלים, ופתרון צודק לבעיית הפליטים על פי החלטת העצרת הכללית, ופתרון מוסכם על פי הקווים או המסגרת של החלטת העצרת הכללית 194, העולם הערבי יהיה נרמל, הוא יהיה מוכן לכונן יחסים נורמליים עם ישראל. ואם זהו או זוהי דמות היחסים הנורמליים, האם יש חשיבות להצעה הזאת או לנוסחה הזאת או למשוואה הזאת בין ישראל למדינות ערב? ואחד הנושאים שהועלו במסע ומתן בין ישראל לבין סוריה, הוא נושא הנרמול. ואני בא לומר את הדבר הבא, ובזה אני בעצם אני רוצה לסכם את דבריי. ישראל חתמה על חוזה שלום בינה לבין מצרים. היום
יש לנו למעשה מצב של לא territory for peace, אלא territory for non-belligerency. כלומר, טריטוריה או אדמה או שטח תמורת אי לוחמה. לטעמי, זהו מצב שהוא בהחלט מקובל עליי, ואילו הייתי צריך לחזור על כל המסע ומתן שהשתתפתי בו, בינינו לבין המצרים, הייתי עושה את אותו דבר. אי אפשר לכפות נורמליזציה על חברה. אפשר לנסות לעשות את זה בדרג ממשלתי, וככל שהדבר נוגע לממשלת מצרים ולממשלת ישראל, הדבר הוא יותר חם ממה שהוא קיים בין החברות, החברה הישראלית והחברה המצרית. ולא מפריע לי ולא יפריע לי אם להקת המחול של דמשק לא תופיע בחולון, ואם לא יהיה מצב שבו להקת המחול של חולון תבקר ביקור מקביל בדמשק. ואני לא רוצה לפגוע לא בלהקת המחול של חולון ולא בזו של דמשק. ואם ייווצרו התנאים בהמשך היחסים שיווצרו בעקבות חוזה שלום בינינו לבין הסורים שיאפשרו קשרים בין החברות, לא יהיה כך. אי אפשר, אני חוזר, אי אפשר לכפות על חברות לנהל יחסים משום שנקבע כך בהסכם כזה או אחר בין שתי ממשלות. ולא על פי עמת המידה הזו צריכים לבחון את יחסי ישראל מצרים, ולא על פי עמת מבחן זו צריך להסתכל על יחסים שיווצרו בעקבות חוזה כזה או אחר בין ישראל לסוריה. ועדיין אני חושב שאפשר היה להיענות בצורה יותר חיובית ממה שעשתה עד עכשיו ממשלת ישראל כזו או אחרת, ליוזמת השלום הערבית, לא משום שהיא עומדת בקריטריונים שאנחנו נציב ליחסים עם העולם הערבי, אלא משום שיש בה כמובן הכרה, לפחות מותנית, בקיומה של מדינת ישראל, וזה מרחק גדול מאוד שעשה העולם הערבי. הייתי כן מנהל מסע ומתן על דברים שהם כן חיוניים, ואפשר, משום שזה בין ממשלות, אפשר לקרוך שתי מדינות בדרך הזו, ואני מדבר על מה שנקרא networks, רשת תקשורת, רשת כבישים, רשת רכבות, כל זה בהנחה שזה כלכלית נכון לעשות, רשתות אנרגיה משותפות, ואז נוצרות מערכות יחסים בין מדינות ולבין כלכלות בין של שני הצדדים, ולדעתי זה דבק הרבה יותר חזק מאשר ניסיון כפי שראינו בתקדים המצרי, לא מוצלח לחבר ולעשות נורמליזציה בין שני צדדים שאפשר לקרוא להם לא סימטריים, או לא רוצים את הדבר הזה באותה מידה. תודה רבה. תודה רבה לעודד, נתן לנו רק על קצה המזלג גם קצת התחושה של הוויה דלרוזה, של אלו בדרג המקצועי, עודד, שטיפל בכל הנושא של הסכמי הנורמליזציה. והיות ודיברת על הסכמי תיירות, אז אני רק סיפור קצר גם על עולם הנורמליזציה, אני חייב לספר. מינו ועדת היגוי בדרג המדיני, כמובן לדרבן ולעקוב אחרי נושאי הנורמליזציה. המצרים, במדינה מסודרת, מטבע הדברים, מינו את שר החוץ, כמאל חסן עלי. זה היה שמו, כמאל חסן עלי היה שר החוץ. כן, הוא היה פעם שר המלחמה, ואז הוא היה שר החוץ, גנרל, כמאל חסן עלי. אבל בתור תפקידו כשר החוץ, זה הגיוני שהנורמליזציה צריך להיות שר החוץ.
מדינת ישראל, לנו יש תמינים ככה, דברים מיוחדים אצלנו, דווקא מינו את שר הביטחון, אריאל שרון, ולא את שר החוץ, שהוא יהיה יושב ראש ועדת ההיגוי. ואז פנה לה יצחק שמיר, הייתי סגן שר החוץ, ויצחק שמיר אמר לי, אתה יודע, יחסים בינו לבין אריק לא היו מי יודע מה, זאת לפני שהיה להם את הצעקות במרכז הליכוד, את חטיפת המיקרופונים, והוא אמר לי, אתה בתור סגן שר החוץ, אתה תייצג אותי שם, תשב ואתה יחסים טובים עם אריק, ותשמוע מה קורה שם, ודווח לי וזה, אוקיי. ויום אחד, ושם הייתם צריכים לראות איך שאריק ניסה, הבולדוזר, לדחוף נושא הנורמליזציה, וכמה חסנה לי בשיטה, היה מאוד נחמד, מאוד נעים, אדם מאוד נעים, נכון אישית, הוא ניסה לעצור בכל דרך שיכול היה, זה היה כזה פינג פונג כזה. ויום אחד הגיעו לתיירות, לפני שהעבירו את זה לדרג המקצועי, שישבו שעות ועשות לעשות את זה. ואז הוא מאריק, בוא נדבר על נושא התיירות. אור הוא פניו של כמה חסנה לי, כאן הכינו אותו, והוא אומר, אוו, טוריזם, you know your tourist minister, Mr. Sharir, עברה שפה במקרה באולם, Mr. Sharir, he in a month, he is coming to visit in Cairo, so let us leave this topic of the tourism, and we will negotiate it with him when he comes to Cairo, שנשמע מאוד סביר. ואז הייתם צריכים לראות את הפנים של אריק. ככה זה, ואז הוא הסתכל עליו ואמר לו, תשמע, תשמע כמה, המיניסטר אוף טוריזם שלנו הוא אדם מאוד חשוב במדינת ישראל, והוא גם אדם יפה, הוא אמר לו, אבל הוא לא בשביל מסע ומתן, המסע ומתן הזה, הוא ייסע לקדם את התיירות, אריק בשלום, אבל את המסע ומתן, אנחנו נהל פה. אנחנו...